יש משהו שצריך להחליף אחרי כמה זמן. עוד לא יודעים, זאת אומרת, חושבים שהסוללה אולי בסוף, אבל היא כל הזמן ניתנת ומתרוקנת. יש לה גם מנוע, יש פה מנוע. החברות שלך ואת אורן שאני גם מי לימד אותו? לא יודע, לא זוכר Brunch.
לומד בכיתה? הכרטיס של זה אצלך? תהיה מוצלחת, אני משמש אותה. Thank you.